תלמידי ישיבה צריכים להתגייס לצבא. כמובן, לא באנו לעסוק בסערה הפוליטית והתקשורתית שהתעוררה עכשיו. אנחנו לא עוסקים בפוליטיקה, לא שפוליטיקה זה לא נושא חשוב. אבל זה לא המקצוע שלנו. ובאמת, טלפן אל העיתונאי, כן, אתה מוכן להתראיין? אמרתי לו, אני לא יודע פרטים. אבל תשמע בלה בלה בלה, לא, אבל בלה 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 טוב בלה, טוב, אם תשנה דעתך, בסדר. זה לא, הוא לא רוצה ללמוד את הסוגיה. הוא רוצה לעסוק בתככים וכו'. ועל זה נאמר, אל תכניס ראשך בין הרים גבוהים, פן ירוצצו גולגולתך. וזה נכון מה שאמרתי שאני יודע פרטים. לגופו של עניין, האם תלמידי ישיבה צריכים להתגייס? בוודאי. תלמיד ישיבה הראשון, יהושע בן נון התגייס, והיה רמטכ"ל. אמנם גם אברהם אבינו התגייס, וגייס תלמידיו, אבל זה לפני מתן תורה, זה לא לגמרי אותו דבר. גם יעקב אבינו התגייס. שכם אשר לקחתי בחרבי וביקשתי עיין רש"י, שזה כפשוטו גם בעצם בתפילתי, אבל אם כן, חלק מהשופטים היו ראשי הסנהדרין. שמשון אפילו היה ראש הסנהדרין. והם היו ראשי הצבא. לא, זה דבר פשוט. עכשיו, מי שרוצה לראות את כל הסיבות למה צריך להתגייס, הזכרנו את זה הרבה פעמים, הצלת העם, הצלת הארץ, הצלת קידוש השם, יעיין במאמר של הרב סיודה למצוות הארץ, תיבות ישראל חלק א' עמוד קי"ח. ומעשה שהיה כך היה. חרדים פרסמו בשם הרב קוק שתלמידי ישיבה לא צריכים להתגייס. פרסם הרב סיודה שקר וכזב, הוא כתב את זה לא להתגייס לצבא הבריטי. מה זה קשור עכשיו? פגש את הרב שר ישוב כהן, הרב של חיפה, אמר לו הרב שר ישוב כהן, זה לא מספיק לומר שזה זיוף ולא נכון. צריך להסביר למה כן להתגייס. אמר, אני מוכן לכתוב, אבל זה לא, מי ידפיס עכשיו? פרצה מלחמה. הוא אמר, אני אדבר עם דפוס ההגנה, ידפיסו. והדפיסו חוברת קטנה למצוות הארץ, שכתוב בהתחלה שזה יצא ביום הגדול כ"ח באייר. יום עלותינו לארץ עם אבא, כבוד מורי ורבי סבא. בינתיים הרב שר ישוב כהן היה בעיר העתיקה, נפל בשבי הירדני, אחרי המלחמה שוחרר, חולה הגיע לבית חולים, בא הרב סיודה לבקר אותו, ואמר, יש לי מתנה בשבילך, החוברת הראשונה שיצאה מתחת הדפוס. אז המאמר הזה מסביר למה צריך להתגייס. יש לו הערה ארוכה, תשובה לטענות השונות, 12 טענות שתלמיד ישיבה לא צריך להתגייס. עונה על כולם, מפרק אותם. אנחנו רק נתייחס לטענה ה-12 שהועלתה עכשיו. הטענה הייתה
שתלמיד ישיבה הוא כמו לוי, ולוי לא הולך לצבא. כמו שכתוב בסוף סדר זרעים, סוף הלכות שמיטה ויובל. ולמה לא זכה שבט לוי בנחלת ארץ ישראל ובביזתה? הוא לא קיבל אדמה, הוא לא התחלק בביזה עם אחיו, מפני שאובדן לעבוד את השם לשרתו ולראות דרכיו הישרים ומשפטיו הצדיקים לרבים, שנאמר יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. זה לא תפקידו. תפקידו זה ללמד תורה, ללמד אמת, צדק, יושר, וכולו וכולו. אי אפשר לעשות כל העבודות בבת אחת. הוא צריך להיות פנוי. יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. לפיכך הובדלו מדרכי העולם. הוא לא מעורה בכל מה שקורה בעולם, הלוי. לא עורכים מלחמה, כשאר ישראל, ולא נוחלים, ולא זוכים לעצמם בכוח גופן. זאת אומרת, לא מתפרנסים מעבודתם. אלא הם חיל השם, שנאמר ברך השם חילו, והוא ברוך הוא זוכה להם, שנאמר אני חלק רב בנחלתך, הוא לא עובד, אין לו שדות, אין לו כלום, הוא מקבל מעשה ראשון, ועוד כמה דברים, היזהר פן תשכח את הלוי, וכו'. הלכה י"ג, ולא שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש מכל בני העולם, אשר נדבה רוחו אותו, והבינו מדעו, לבדל בין עמו לבדי השם לשרתו, ולעובדו לדעה את השם ולך ישר, כמו שעשו האלוהים, ופרק מעל צווארו עול חשבונות הרבים אשר ביקשו בני אדם. לא רק לוי, אלא אדם, הוא החליט שהוא עובד את השם, הוא מתמסר לעבודת השם, הוא לא עוסק בכל הדברים שאחרים עסוקים, פרק מעל צווארו עול החשבונות הרבים אשר ביקשו בני אדם, הרי זה נתקדש, קודש קודשים, והשם חלקו ונחלתו לעולם ולעולמי עולמים, ויזכה לו בעולם הזה דבר המספיק לו, הוא לא צריך הרבה, מסתפק במועט, כמו שזכה לכהנים, ללוויים. הרי דוד המלך בן שלום אומר, השם מנת חלקי וכוסי, אתה תומך גורלי. אם כן, הלוי אין לו חלק מנחלה, הוא לא עובד, מקבל מעשר, ולא יוצא למלחמה. הוא עדיין כל אדם, לא יוצא למלחמה, אדם שמוסר נפשו לעבודת השם, אין לו חלק מנחלה, אין לו פרנסה, אין לו כלום. זה נראה משכנע, אבל זה לא קשור בכלל לנושא. זה דברי מוסר. זה דברי אמונה. זה לא דברי הלכה. מוסר ואמון זה חשוב. מאוד מאוד, אבל זה לא הלכה. כל 14 ספרי הרמב״ם מסיימים בדברי מוסר. אבל אם אתה רוצה לדעת אם כן הוא צריך ללכת לצבא או לא, אתה צריך לקרוא ברמב״ם הלכות מלכים, הלכות צבא. מי הולך לצבא? מי לא הולך לצבא? נקודה. ואז כתוב, מי לא הולך לצבא? בן הבית, נטע כרם, נשא אישה, ירא ורך לבב. לא כתוב לוי, לא כתוב כהן, לא כתוב לומד תורה, לא כתוב אידיאליסט עליון. יתר על כן, כל הפטורים האלה זה ממלחמת רשות. אבל במלחמת מצווה, אומר רמב״ם, כולם יוצאים. אפילו חתן מחדרו וקבלה בחופתה, ובאמצע החופה, הרי את מקודשת לי בית... יש לך צו. קהל נחמד, סליחה, אתם יכולים לאכול מן הארוחה, אני הולך לצבא. כולם יוצאים, ולא כתוב שלוי פטור מצבא, או לומד תורה פטור מצבא. הרמב״ם היה צריך לכתוב את זה שם, במיוחד שיש רשימה. אם אין רשימה, אפשר לומר, אנחנו צריכים להמציא. אבל יש רשימה, בן הבית, נטע כרם,
איך אומרים, הייתנה דשייר, מה ישייר, אם התנה מונה רשימה. אלא ברור שלוי וכל, הם צריכים ללכת לצבא. אז מה זאת אומרת, מה שכתוב פה, שאדם שנדבה ליבו, קודש קודשי וישם חלקו, ויזכה לו בעולם הזה דבר מספיק. מה זה יזכה דבר מספיק? הוא יקבל כסף בגלל שהוא לומד תורה? האם מותר לקבל כסף על לימוד תורה? לפי הרמב״ם, ודאי לא. יש ראשונים אחרים. לפי הרמב״ם, ודאי לא. ופה אנחנו מדברים על הרמב״ם. הרמב״ם אומר שהלכות תלמוד תורה פרק ג' הלכה י', כל המשים על ליבו שיעסוק בתורה ולא יעשה מלאכה ויתפרנס מן הצדקה, הרי זה חילל את השם וביזה את התורה וחיבה מאור הדת וגרם רע לעצמו ונטל חייו מן העולם הבא, לפי שאסור ליהנות מדברי תורה בעולם הזה. אמרו חכמים, הנהנה, כל הנהנה מדברי תורה, נטל חייו מן העולם. ועוד סיבוב אמרו, אל תעשה מטר עטרה להתגדל בהם ולא קרדום לחבור בהם. ועוד סיבוב אמרו, אבוא את המלאכה ושנא את הרבנות, וכל תורה שהיא במלאכה סופה בטלה וגוררת עוון, וסוף אדם זה שמלסתם את הבריאות. אומנם יש ראשונים שחלקו, השולחן ערוך אומר שאפשר לקבל כסף. גם הכסף משנה. הרמב״ם מעריך עוד יותר חריף בפירושו על פרקי אבות, אל תעשה כך דום. והבית יוסף דן בזה בריחות, מביא את כל ההוכחות של הרמב״ם, מתווכח איתם, וגם הכסף משנה על מה שקראנו. אומר, טוב, נו, בסדר, אם אין גדיים, אין תיישים, אם הוא לא יכול ללמוד, הוא לא יצא תלמיד חכם, מה יהיה, טוב, תירוצים. אף על פי שגם לזה אפשר להתווכח. אצל הספרדים, רבנים לא קיבלו אגורה אחת. הם עבדו. אז מה? אבל זה ביטול תורה? לא. היה חיית, ובאותו הזמן נותן שיעור. לא עובד על מחשב, אלא מחיית. זה מה הבעיה? זה גם טוב. ככה הוא לא נרדם. אני נרדם כשאני נותן שיעור. אז כשזה בבית, באותו זמן אני עושה ציציות. נשים סורגות כיפות, כדי לא לרדם, אני יודע לסרוג כיפות, ואני עושה ציציות. על פי שיש לי בן אחד, הוא למד לסרוג כיפות. וסוודר, סרג לעצמו סוודר, וגם כשהיה בצבא, היה נוסע באוטובוס, עם מדי צהל, סורג. אנשים כמעט התעלפו. כי זה תרתי דה סתרי. איך חייל שהוא קרבי סורג, נכון? זה קושה כל כך חזקה שאני לא מבין אותה, אבל לא משנה. אם כן, שיעבוד. אז זה לא יכול להיות שפה הרמב״ם אומר שהוא לא יעבוד. הוא לא אמר שהוא לא יעבוד. איפה כתוב שהוא לא יעבוד? אומר הרדב"ז שיזכה לו בעולם הזה דבר מספיק, לא שהקדוש ברוך הוא יזכה לו להרוויח בעולם דבר המספיק לו. לא שישליך עצמו לציבור. עיין במה שכתב בפירוש המשנת, לא קרדון לחפור בה. הוא ירוויח בסדר. הוא לא יעבוד קשה מדי, וירוויח מספיק, והוא לא צריך הרבה, סייעתא דשמיא. אבל לא שישליך את עצמו לציבור. אגב, שיבת מרכז הרב, לא הייתה מלגה. אמרו הרב, אי אפשר, אי אפשר, וזה מלגה. טוב, מלגה. אמרו הרב, אי אפשר, מלגה, זה מלגה גרושים. אולי זה יהיה הדרגתי, מי שיש לו ילדים יותר אומר, זה לא. פה זה לא כולל, פה זה ישיבה. פה לומדים כדי ללכת ללמד וכולו. אלא מי שמתחתן, אנחנו לא מוצאים אותו מן הישיבה. אבל בגלל שהוא התחתן, זה... הוא לא רצה. אם כן, לא כתוב פה שהוא פטור מלעבוד. לוי כן, זה הקדוש ברוך הוא גזר.
ולא כתוב פה שהוא פטור מצבא. הוא רק אומר שהקדוש ברוך הוא יעזור לו, יתר על כן. ולא שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש מכל באי העולם, גם גוי, אשר נדבה רוחו אותו. כלומר, גוי אידיאליסט, הוא רוצה לעסוק בדברים רוחניים, מוסריים, אז הקדוש ברוך הוא עוזר לו. מה זה קשור ללוויים? זה לא קשור ללומדי תורה, אלא יש אנשים טובים, אידיאליסטים בעולם, אז הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, עוזר להם וכו'. אני קורא דברי הרב צבי. דברי הרמב״ם בסוף הלכות יובל, שלא נזכרו בהלכות מלחמות, סוגריים. אם זה היה הלכה, היה בהלכות מלחמות. על לוויים שהם אינם עורכים מלחמה, לפי שלא נטעו חלק בארץ, ונמשך מזה שם בדברי מוסר כלליים. אינם מיוחדים לישראל, ולא עוסקי תורתו. לא כתוב פעולם לומד תורה, אלא לכל איש ואיש מכל באי עולם, שלפי הפשטתו הרוחנית ומרוממותו מסיבוכי העולם הזה, סייעתא דשמיא לסיבוך צרכיו, בטוחה ומוקדשת. לאו דווקא לומד תורה. יכול להיות אדם אידיאליסט, הוא לא לומד תורה, הוא יהודי טוב, הוא עוזר, הוא מחזק אנשים, מודד אנשים, וזה מביא טובה וברכה. הקדוש ברוך הוא יעזור לו, סייעתא דשמיא. לכן כל העסק הזה לא מתחיל. במלחמת מדיין היו 12,000, 1,000 למטה. שבט לוי לא הלך. יכול להיות. אלא אם כן התעקש לומר שאפרים ומנשה נחשבו לאחד. אבל יכול להיות ששבט לוי לא הלך. אבל זה לא קשור לנושא. מלחמת מדיין זה לא מלחמת מצווה. זה גם לא מלחמת רשות. זה דבר חד פעמי. זה מצווה ללכת למלחמה. כי השם ציווה. אבל זה לא מצוות מלחמת מצווה. מצווה של מלחמה ולא מלחמת מצווה. זה מיוחד, זה יוצא דופן, זה ננקם בבנות, הבנות האלה שהיו למכשול וכן הלאה וכן הלאה. אי אפשר ללמוד משם שום דבר. למה 1,000? צריך שכולם יתגייסו. למה רק 1,000? אלא זה מיוחד. אם כן, כל הדברים האלה הם שדופי קדים, ודאי שצריך ללכת, כמו שאמרנו, אברהם אבינו, יהושע בן נון, משה רבינו מלחמת סיחון ואוג, דוד המלך, הלך למלחמה, שופטים וכולו, הלכו למלחמה. יש שאלה נלווית. אם המדינה תחליט שהצבא הופך להיות צבא מקצועי ולא צבא, עדיין יהיה צבא להתגייס? ידוע. איך, לא זוכר איזה רמת קל אמר. צבא קטן וחכם. בעזרת השם לא יחליטו. צבא זה דבר לאומי. וכל אחד צריך ללכת. חכם וזה ילך יותר שנים. יחתום קבע. אבל כולם צריכים ללכת. אין דבר כזה. ואם יש, אסור להתנדב. הרבה פעמים יש אדם הוא פטור משירות צבאי. יש לו בעיה ברגל ובכבד וזה וזה וזה. תתנדב. מה, בגלל קריטריונים של צה"ל שפוטרים אותך, הקדוש ברוך הוא פוטר אותך? לא. תתנדב. אז אתה לא יהיה ביחידה קרבית. ביחידה אחרת, כל היחידות חשובות. ארצות הברית. אין שירות חובה. גם אנגליה אין שירות חובה. מלחמת יום העולם השני אני זוכר. היה שלט, רואים שם אנגלי, עם שפם אנגלי, עם אצבע, וכתוב יו. זה הכל. הכל היה מובן. והרבה התנדבו. גם ההורים של אשתי היו באנגליה.
ואימא שלה אמרה לאבא שלה, יו. זה צריך להילחם. נגד היטלר, זה לא רק נוגע לאנגליה, נוגד... יו. הוא הלך לצבא. כמעט עצרו אותו בתור מרגל. כי היו לו מכשירי קשר על הראש ועל היד. אז הוא אמר, זה לא מכשירי קשר, זה תפילין, תפתח. הוא אמר, אני לא, אי אפשר, אני לא יודע לסגור. הקצין אמר, זה בסדר, יסגו אותו. אתה רוצה להתפלל בחדר שלי. בסדר. הקיצור, אין צוואר כזה. כולם צריכים ללכת. ביוון העתיקה והתונה, מי שלא הלך לצבא, לא השתתף בהצבעות על גורל העיר. אנחנו נהרג בשבילך, ואתה תחליט החלטות שמחייבות אותנו, אתה לא הולך לצבא, אתה לא שותף בהחלטות. נראה הגיוני מאוד. מי שהולך לצבא, שלא יהיה שותף בהחלטות. וגם הוא. מה הוא? הוא מחליט החלטות, ואחר כך אנחנו נלחמים על זה. יש ששואלים שאלה נלווית. אם יש רב שאומר לא ללכת לצבא, האם אני יכול לפסוק כמותו בדברים אחרים? כן, מה זה קשור לנושא? בזה הוא צודק, ובזה הוא לא צודק. מה זה, זה פה עניין, זה הולך בקבלנות, או הכל, או שום דבר? לא. בזה הוא צודק, בזה הוא לא צודק. הלכה כרבה, חוץ משישה דברים, הלכה כרבה יעיל כגם. הלכה כרב ביסורי, הרב כשמואל כבדיני. אביי, כל מילי דה אביי, הוא היה עושה כמו רבו רב, בר מהן התלת, חוץ משלושה. מדליקים מנר לנר, מעתיקים ציצית מבגד לבגד, וכן הלאה וכן הלאה. זה לא חייב להיות, אבל יותר טוב שאדם יש לו רב אחד. זה נכון. עשה לך רב אחד. זה אחד מהפירושים. יש עוד פירושים. אבל זה ברור. יש הרבה רבנים, אני יוצא מבולבל בין כל הרבנים. זה אומר ככה, וזה אומר ככה. אבל זה לא חובה. מותר לאדם שלו גם הרבנים. ואפילו בשולחן ערוך כתוב שכדי לפסוק הלכה הוא צריך רשות של כל רבותיו המופקים. מה זה כל רבותיו המובקים? רב מובק זה רב שממנו רוב חוכמתו. איך יכול להיות בעיה מתמטית כמה רבנים שמהם רוב חוכמתו? אומר השח לו, רוב חוכמתו במקרא, במשנה, בגמרא, בפוסקים, רוב חוכמתו, יש הרבה רבנים. הרמב״ם אומר, הלכות תשובה פרק ג', חמישה הם נקראים מינים. האומר שיש שם ריבון אחד, אבל הוא גוף ובעל תמונה. כופר, אפיקורוס, מה שהקשור יש לו גוף? רבד. אמר אברהם, ולמה קרא לזה מין? וכמה גדולים וטובים ממנו הלכו בזו המחשבה. יש שני פירושים ממנו, ממנו הוא או ממנו שנינו. הם אמרו גדולי ישראל שיש לו גוף. לפי מה שראו במקראות, התבלבלו בפסוקים יד השם. ויותר ממה שראו בדברי אגדות, המשבשות את הדעות, הם לא הבינו טוב, השתבשו. אם כן, אותם החכמים, הם טעו בדבר מאוד חמור, ובכל זאת נחשבים חכמים, גדולים וחשובים. אז בזה אין הלכה כמותם, מדברים אחרים כן. אין בזה בעיה. אחד אפילו שאל אותי, אבל אני ספרדי,
האם מותר לי ללכת בהלכות צבא אחרי אשכנזי? לא כל דבר יש הבדל בין אשכנזים וספרדים. 90%, 99% זה אותו דבר. ההבדלים זה בדברים של מה בכך. האם קידוש לבנה, צריך לקרות 8 ימים, 7 ימים, או לא צריך לבנה. ומי שבכלל לא עושה קידוש לבנה, כי יש עננים. אבל בסוגיות כבדות, אבן העזר, אין מחלוקות, זה דברים קטנים. אם רוצים אפשר לעשות מחלוקות על כל דבר, כדי להעביר את הזמן. כמו בית כנסת שהיה מחלוקת, האם כשאומרים את התפילה הזאת קמים או יושבים? חלק קמו, חלק ישבו. ואלה שקמו אמרו כופרים אתם תקומו, ואלה שישבו אמרו אתם בסוף לא ידעו מה לעשות. שאלו את אחי זקן בית הכנסת, שהיה כאשר ייסדו את בית הכנסת, איך היה? אני צריך לזכור. אחרי כמה ימים אני זוכר. רבו. מההתחלה, רבו. אז מי שאוהב לריב, זה אפשר לריב, אשכנזים, ספרדים, מתנגדים, חסידים, אבל ההבדלים הם הבדלים נדירים, הבדלים של בא בכך. כן, אני רוצה לשאול. הרב אמר שמותר ללכת לפסוק גם על פי רב אחר. השאלה אם ראוי לא לפסוק על פי רב אחר, לא בגלל שצריך לפסוק על פי רב אחד. בגלל שבדברים כאלה משמעותיים, הרב קרא לזה טועה, שהוא חושב דברים שמנוגדים פשט דברי הרמב״ם. האם אפשר... גם בדברים אחרים, לא לפסוק על פי... אתה אומר, אם רב טועה בדבר חמור כמו גוף, אז ודאי כל הדברים האחרים שאומר משובשים. אבל הרב לא חושב ככה. הוא אומר, אז בזה השתבש. זה אומר שבכל הוא השתבש? לא נכון. בזה הוא צודק, בזה הוא לא צודק. אומנם יש אומרים ככה, אם רב הוא לא ציוני, אז כל מה שהוא אומר על הכשרות של העוף, פה זה לא ציוני, זה לא עוף ציוני, זה עוף... זה חידוש מעניין, אבל אין לזה מקור. אלא אפשר, כרב הזה, הרוצה לעשות כבית הלל עושה, הרוצה לעשות כבית שמאי עושה. העושה כקולות של שניהם, עושה עבירה. אם זה קולות סותרות. העושה כחומרות של שניהם, הוא גם לא... אני יכול לפסוק דבר אחד כמו בית הלל, דבר אחד כמו שמאי. אז שיעשה בת כל הלכה כבית הלל, נגמר הנושא. אבל קודם מה שרוצים. לא חייב להיות הכל כמו רב אחד. כן. אם יש מספיק חיילים בצבא, אז אם זה בסדר כדי שתהיה קבוצה בישראל שרק ילמדו תורה בטענת... לא, זה כבר שאלו את זה. צבא חכם וקטן. חכם וקטן. לא נכון. זה מצווה אישית שמוטל על כל אחד ללכת לצבא. קצת זמן, הרבה זמן, יחידה כזאת, יחידה כזאת. הצלת נפשות, הצלת הארץ, הצלת קידוש השם. אין אדם שיהיה פטור מזה. הוא ילך לגיל יותר מאוחר, ילך בגיל 25, גיל 24, כמוני. ילך בגיל 40, כמו הרב צביטאו. ילך בגיל 56, כמו הרב ציודה, מדרגות. בסדר. קצת זמן, הרבה זמן. מלחמת יום הכיפורים הייתי 111 יום. מלחמת ששת הימים הייתי 2.5 חודשים. בסדר. ובלעדי לא יכלו לנצח, זה בטוח. אני מסתיר את זה בגלל ענווה, אבל... למה נשים פטורות? למה נשים פטורות? כי... בקידושין, אין דרכה של אישה להילחם. כלה יוצאת מחדרה, חתן יוצא מחדרו וקבל חופתה. לפי הרדב"ז, לספק מים ומזון, יחידות עזר. עכשיו יש חיל אספקה, פעם לא היה חיל אספקה. מה זה פה, מחנה בני עקיבא? תביא אוכל מן הבית. כן, אבל הוא כבר בצבא 4 חודשים. כמה הוא סנדוויץ' הוא יכול להביא ל4 חודשים? אז אשתו מספקת מים ומזון.
בעלה עושה במקומה. היא מספקת לאביה וכו'. עכשיו, מים ומזון, עושה לו כביסה, לא יודע מה. כמו דוד המלך, שהיה פטור מצבא. והוא נשלח להביא מזון. מה קורה? מי זה הגוליית הזה וזה? היה רק את גוליית באותה הזדמנות. אם כן, אבל הרב ציודה אומר, זה לא הפשט של הרמב״ם. הפשט של הרמב״ם לא אומר, חתן וחדרו וקהל מכובדה. זה מה שהוא אומר. הוא לא אומר, נשים לא. ויתר על כן, הקדמה לספר המצוות לרמב״ם. הוא אומר שם מי חייב בזה, נשים פטורות ממלחמת רשות. הגיוני. מלחמת מצווה, משהו שחייב. אם כן, אומר רב ציודה, באמת אישה צריכה ללכת, אבל יש פה בעיה אחרת, זה לא צנוע. אסור לעשות דבר לא צנוע. נמצאת בין מפרשי הרמב״ם, דת הרדווה, זה מפרש את לשון המשנה והרמב״ם, שיוצאת אפילו קלה מכובדה, שהוא יוצא מפשוטו בהמשך לשון המקרא, ואינו מכוון לפעולת מלחמה עצמה, אלא לעזרה לאנשי מלחמה לפי הכלל, אישה אין דרכה לחבש. הוא גם לגבי מצוות וחובה של כיבוש. אמנם דברי חז"ל ושאר רבותינו הראשונים והמפרשים סתמו ולא פרשו כן, וכן ספר חינוך שמפרש במלחמת עמלק שהיא רק בסכרים שלהם המלחמה, סתם ולא פרש כן במלחמת שבעת עממים. מלחמת עמלק מיוחד, שבעת עממים הוא לא אומר. ולפי בירור דבריו של הרמב"ן הנ"ל, הרי כל מצוות כיבוש וירושה נמשכת היא לדורות מאז מלחמת שבעת עממים ומתוכה. לפי הרמב"ן, מלחמת השחרור שלנו זה מלחמת שבעת עממים. וגם אם את החילוק הזה של ספר חינוך, שכבר העיר עליו מלכת חינוך, יש להסביר שהושמו ממלחמת שבעת עממים שנאמר בתורה משום שלא תינקש וכו' וכו'. כלומר, הוא סובר שמעיקר הדין ישראל ללכת, אבל זה לא צנוע. אסור לעשות דברים לא צנועים. אי אפשר. לא עושים מצווה על ידי עבירה. זה לא צנוע. שילכו ליחידה שיש רק בנים. נחל החרדי יש רק בנים, אין אצבע של אישה שם. יש עוד יחידות של חרדים, ויש גם יחידות לא של חרדים, שאין שם נשים. לא מדבר שהייתי בצבא, אז בהתחלה השירות הייתי הולך אצל הפקידה ממלא איזה ניירת. זה גם בכל מקום יש. נצח יהודית. תיאורטית אפשר, אבל למעשה זה לא הולך. דוחפים בנים לכל מקום. אני זוכר כשהייתי בבית ספר לצניחה, היה איזה בניין ענק שנשים, חיילות, קיפלו מצנחים. זו עבודה פיזית מאוד, מאוד קשה. מצנח זה לא ממחטה, זה כבד, זה ענק, ואסור לטעות. אם הוא טועים, המצנח לא נפתח, וכל אחד הייתה שמה את המספר שלה. אבל היה שם רס"ר אחד מגעיל, שנגע בבנות, אי אפשר לשים רס"רית. למה אני צריך אותו? אתה רואה, אתה לא יכול לסמוך. במיוחד עכשיו, דוחפים בנים, דוחפים בנות. תיאורטית אפשר. פעם נפגשתי עם קצרר, קצין חינוך ראשי. ועוד אישה בראש ארגון לעודד נשים, בנות דתיות ללכת לצבא, אלומה. אמרו לי, הבנות חשובות מאוד, בלה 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 בלה. אבל יש הבעיה של הבנים. אמרתי, אין בעיה. אזרחיות עובדות צה"ל. אזרחית. כמו שהיא עובדת למשרד, מבלבלים לה במוח, היא אומרת שלום. או היא בוחרת משרד אחר. אז אמרתי, אזרחיות עובדות צה"ל. אותה מסירות אותו דבר, אבל אין כפיפות. אמרו לי, לא, זה לא טוב. למה? זה עולה כסף. שלום, אין לי מה לדבר איתכם יותר. מה? אבל זה תירוצים. הכל בנוי על דברי הרב"ג.
הרב בן גוריון. הרבה גם צבא, אמר שני דברים. נכון, נכון, נכון. צבא זה לא רק ללחם, זה לעצב את האזרח בישראל. שכוח. את אזרח בישראל זה חברה מעורבת. לכן הצבא חייב להיות מעורב. זה מסיבות אידיאולוגיות. זה לא מסיבות צבאיות. ומעשה, בצרפת, ספינות חיל הים ענקיות, עשו מחיצה באמצע. פה בנים, פה בנות. אל תחשוד את הצרפתים שהם צנועים. אסור לחשוד בקשרים. אלא הם ראו שהבנים יותר מעניין אותם בנות מצבא. אפשר להבין. לא, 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 אפשר לסמוך עליהם. שיש מה שהם בנות. אז עשו מחיצה, קרקעו, השביטו את הספינה כמה חודשים, עשו מחיצה באמצע. ככה גם אי אפשר להילחם, וככה גם זה לא צנוע. מה אתה רוצה? רוצים הסברים? מה קורה? אבל עקרונית, אם היו יחידות רק של בנות, אין בעיה. כן. אני לא מחילוק, זה עובדה. נחל החרדים יערב, אף חרדי לא יבוא. נקודה. אגב, ארגוני אנשים הם נגד גיוס חרדים, כי אם יתגייסו חרדים, הם יחסמו ובנות לא יוכלו להתגייס. מעניין, אה? אה? מעניין הדבר הזה. עד כאן דבר מעניין, עד כאן דברים. אז קיצור, אנא מכל תלמיד ישיבה, להתגייס לצבא. בישיבה הזאת, כולם מתגייסים, חוץ משניים שלא התגייסו. הרב דוד כהן, קטן מדי. אבל אמרתי, מה זה קטן מדי? הראש שלו גדול. קטן מדי, אין לנו מדים בגודל הזה. אמרתי, אני אקנה. לא. אחד גבוה מדי, אורי. אין לנו נעליים בשבילו. אני אעשה נעליים? לא, גבוה מדי. מה נעשה? אמרתי, תקחו את שניהם, וזה יהיה ממוצע. אחד יעמוד על השני, ולא, לא, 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 לא רצו, לא רצו. גם הרב מרדכי ציון רצה להתגייס, ולא לא נתנו לו. למה? כי הוא נשוי והוא בא מחוץ לארץ, אבל הפעם עבד עליהם. הייתי מגויס 93 ימים, הוא היה נהג שלי והביא אותי. וכל היחידות, וירו עלינו, וירו עליו, וזה, וזה, אקשן וכל, צילם, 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 את הכל, כתב דרוש על כל מה שאמרתי בכל מקום. רואים? בסוף, אם מתעקשים, מצליחים. טוב, יש עוד שאלות. מה? אתה צריך להתגייס ליחידה שאין בנות. אפילו שהיא פחות מוכשרת, כי יראת שמיים זה מעל הכל. בכלל, אני לא מדבר על פקידה שאתה יודע, זה ממלא נייר. אבל איפה שיש בנות, אי אפשר ככה לעבוד. אני לא יודע. לבדוק לגופו של עניין. אתה שואל אנשים שמבינים מה אני... מי שמתגייס, שואלים אותו איפה הוא רוצה להתגייס. מתחשבים בזה. לא בכל מקום יש בנות. יש קצינים חילונים לא רוצים בנות. זה מפריע. אמרתי בדיחה, אחד מתרגלי צה"ל זה לקפוץ מעל קיר. זה נקרא עדה לקשור. באתי לא מצליחה לקפוץ מעל קיר. אז שמים לה כיסא. אז אמרתי, צריך ללכת על הפק"ל עם כיסא מתקפל. שנצטרך לקפוץ, וזה, אחר כך עם חבל. גם בנות נפגעות גופנית, לא יכולות ללדת, חותמות בגיוס שהן מתחייבות לא לתבוע מצה"ל נזק בריאותי. זה נפגעות שלא יכולות ללדת. נשים נפגעות כי לא יכולות לשירותים. היא בטנק,
אז מה היא תעשה? תצא החוצה, ירצו, יחסלו אותה. החייל הולך בפינה עם כובע פלדה, ניילון, אבל היא לא יכולה לעשות את זה. אז נגרמים נזקים בגלל שהיא מתאפקת. נזקים חמורים. בצהל הביאו מחוץ לארץ. רופאים מומחים עולמיים לרפא נשים שנפגעו עקב התאפקות. ירדו לגמרי מן הפסים. יכול לספר הרבה דברים. איך ירדו לגמרי מן הפסים בדברים האלה. טוב, נו. בכל זאת יותר טוב מהבריטים, ומהטורקים, ומהממלוקים, ומהיוונים, ומהרומאים, ומהבריטים, ועוד כל מיני סוגים של נבלות ובבלים ומצרים וזה. דבר, וזה. היו צרות, עכשיו ברוך השם, זה שלנו. עד כאן, בעזרת השם.